פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בהר שנת תשע"ח, שהשיעור יהיה לעילוי נשמת אבנר בן עובדיה, רפאל וחנה, היום יום פקודתו. פרשת השבוע, פרשת בהר שנת תשע"ח, פרשה שיש בה 24 מצוות, 7 מצוות עשה ו-17 מצוות לא תעשה. אף על פי שהשנה איננה שנה מעוברת, השנה נפרדים פרשת בהר ובחוקותיי, ואפשר להתייחס לנושאים שקשורים לפרשת בהר. רוב הפרשה או רוב מצוותיה של הפרשה עוסקת התורה בענייני שמיטה ויובל. 10 מצוות בפרשה עוסקות בענייני שמיטה ויובל, ובסוף הפרשה עוסקת התורה בענייני עבד עברי. אנחנו רוצים קצת לעסוק בענייני עבד עברי וללמוד מזה כמה וכמה יסודות בעבודת השם. אומרת התורה, פרק כ"ה, פסוק ל"ט: וכי ימוך אחיך עמך ונמכר לך, לא תעבוד בו עבודת עבד, כשכיר כתושב יהיה עמך. אומרת התורה, אם אחיך ירד מנכסיו הוא נעשה מך. אומרת התורה, והוא נמכר לך, אסור לך לעבוד בו עבודת עבד. תכף אנחנו נראה למה הכוונה. ממשיכה התורה ואומרת, כי עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לא ימכרו ממכרת עבד. התורה אוסרת למכור אותו, כאשר אתה רוצה למכור אותו אסור לך למכור אותו בצורה שמוכרים עבדים. פרק כ"ה, פסוק מ"ג, אומרת התורה, לא תרדה בו בפרך ויראת מאלוקיך. ממשיכה התורה ואומרת, כאשר אדם יהודי נמכר לגר תושב, או שהוא נמכר לעקר משפחת גר, מזהירה התורה גם את הגר והתושב שלא לרדות את העבד היהודי בפרך. מסיימת התורה את פרשת העבדים בפסוק, כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, אני השם אלוקיכם. התורה מסיימת את פרשת העבדים בפסוק מאוד מוכר. מאיפה אנחנו מכירים את הפסוק הזה? הפסוק הזה, אנחנו מכירים אותו כבר ברש"י, בפרשת משפטים, כאשר התורה מדברת על אדם שנמכר בגנבתו ועובד אצל האדון שלו 6 שנים, מגיע השנה השביעית, לפני שמסתיימת השנה השישית, ערב השנה השביעית, בא העבד אל האדון ואומר לו, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. מה עושים איתו? אומרת התורה, אם האדון רוצה, אם האדון לא רוצה, אז זה לא עוזר כל אהבה שהוא אוהב, אהבתי את אדוני. אומר, אני מאוד שמח שאתה אוהב אותי, אני לא אוהב אותך, אז זה לא משנה מה אתה אוהב אותי. אם הוא אומר אני אוהב אותך והאדון גם אוהב אותו, מה הם עושים? הולכים לבית הדין, ושם בית הדין לוקח מרצע ורוצע את האוזן שלו, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. שואלים חז"ל בגמרא במסכת קידושין דף כ"ב עמוד ב', אומרת הגמרא, ומה ראה אוזן להירצה מכל שאר איברים שבגוף? מה יש דווקא האוזן? למה אתה לא רוצע לו את הגבות למשל? היום זה במודה, תעשה לו חור בגבה. למה דווקא צריך לעשות לו חור באוזן? מה יש חור באוזן? למה דווקא רצה אדוניו את אוזנו במרצע? אומר רבי יוחנן בן זכאי, אוזן ששמע על הר סיני כי לי בני ישראל עבדים, והלך וקנה אדון לעצמו תירצה. נו, אז למה בפעם הראשונה שהוא נמכר לעבד לא רוצים אותו? אז אומרים שם המפרשים, בפעם הראשונה הוא הרי נמכר לעבד כדי לכסות את החוב של הגניבה, הוא הרי גנב, אז מוכרים אותו כדי לכסות את הגניבה, אז זה הקדוש ברוך הוא מרשה לו, אבל עכשיו שמה אתה מוכר את עצמך לעוד? אז לכן רוצים לו את האוזן. שואלת הגמרא, אז למה רוצים לו דווקא על הפתח של הדלת? למה ורצה אדוניו את אוזנו במרצע דווקא על הדלת או על המזוזה? רבי שמעון היה דורש מקרא זה כמין חומר, מה נשתנו דלת ומזוזה מכל כלים שבבית? אמר הקדוש ברוך הוא, דלת ומזוזה שהיו עדים במצרים, כשפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות ואמרתי כי לי בני ישראל עבדים עבדיים ולא עבדים לעבדים,
והלך זה וקנה אדון לעצמו, ירצה בפניהם, הלך זה וקנה לעצמו אדון, אני הוצאתי עם המצרים כדי שיהיו עבדים שלי, וזה רוצה להיות עבד אצל מישהו, אז רוצים לו את האוזן. בא דעת שכנים מבעלי התוספות, אותו דבר החזקוני, שם בפרשת משפטים, ושואלים למה רוצים אותו דווקא במרצע, למה לא עם בלק אנד דקר, הרבה יותר קל. קר בלק אנד דקר 3 מילימטר, תעשה שם אחור, למה דווקא מרצע? מה פתאום אמרה התורה מרצע? שניהם עונים את אותו תשובה, אני אומר דבר ראשון תשובה של דעת זקנים, לומר מרצע בגימטריה 400, המרצע בגימטריה 400, לומר שהקדוש ברוך הוא הוציא אותו ממצרים משעבוד של 400 שנה, כדי שנהיה עבדים של הקדוש ברוך הוא, שנאמר כי לי בני ישראל עבדים, הוא מכר את עצמו להיות עבד של אחר, לכן תרצה האוזן במרצע בדווקא, מרצע גימטריה 400, כך כותב הספר דעת זקנים מבעלי התוספות. החזקוני מוסיף על זה עוד נקודה אחת, אומר החזקוני, שמעתי מדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אני גזרתי על ישראל שיעבוד של 400 שנה, אני גזרתי על עם ישראל שיהיו משועבדים 400 שנה, כך נאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה, ואחר כך דילגתי את הקץ בשבילם, אני הרי הוצאתי אותם בסוף, ב-210 שנים, הורדתי להם 190 שנה, למה? בשבילהם הורדתי מהשיעבוד, והלך זה, ועכשיו קנה לעצמו אדון, אז הוא רוצה להיות עבד, אז בעצם חבל שהוצאתי אותו לפני הזמן, אם הוא כל כך מרוצה להיות עבד, אז עדיף שהיה נשאר שם תקוע 400 שנה, כדי לסמן את זה, לוקחים מרצע, שהגימטריה שלו 400, ולכן רוצים לו דווקא במרצע, ולא במשהו אחר. עד כאן הדברים, שכותב החזקוני שם בפרשת משפטים. אנחנו רוצים קצת ללמוד את דיני עבד עברי בסייעתא דשמיא, כל שנה אנחנו בדרך כלל מתעסקים בארבע חוקותיי, קללות, ברכות, השנה כשזה נפרד יש יותר אפשרויות לעסוק קצת בעניינים של פרשת בהר. אומרים חז"ל, וכי ימוך אחיך ונמכר לך לא תעבוד בו עבודת עבד. מה זה עבודת עבד? מביא רש"י דברי התורת כהנים וכך נפסק להלכה ברמב״ם, אסור לעבוד בו עבודה של גנאי. מה זה עבודה של גנאי? כגון להוליך כליו לבית המרחץ ושלא ינעל לו מנעליו. אדם, אחד הדברים שאתה אומר לעבדים, אתה אומר לו תקשור לי את הנעל, אתה הולך ברחוב, אתה פריץ גדול, יש לך עבדים, אחד מהסימנים של הבעלות של אדם, אתה אומר לו תקשור לי את הנעל, בעיקר אם יש לך נעליים עם הרבה חוטים, נעליים צבאיות, אז זה בכלל סיפור לקשור את הנעליים. ברגע שבן אדם אומר לעבד שלו כך, תקשור לי את הנעל, אז זה מראה סימן של בעלות עליו. אומר הרמב״ם, אני מקריא לכם רמב״ם, כל עבד עברי אסור לישראל שקנהו לעבידו בדברים בוזים, שהם מיוחדים לעשיית עבדים, כגון שיוליך כליו אחריו לבית המרחץ, או יחלוץ לו מנעליו, שנאמר לא תעבוד בו עבודת עבד, ואינו נוהג בו אלא כשכיר, שנאמר כשכיר כתושב יהיה עמך. ומותר, אומר הרמב״ם, לספר לו שערו, ולכבס לו כסותו, ולאפות לו עיסתו, אבל לא יעשה אותו בלן לרבים או ספר לרבים. אם יש לו עבד עברי, הוא לא יבוא אליו מחר למדלת בעומר, יגיד לו בוא אדוני, יש לי עכשיו 38 נכדים, בוא תספר אותם. אומר למה? זה עבודה של ביזיון, מה אתה הופך אותו לספר? שלח אותם לספר. אלא אם כן, אומר הרמב״ם, הוא ספר במקצוע, אם המקצוע שלו ספר, אז זה בסדר גמור, כך אומר הרמב״ם. רבותיי, האיסור הזה הוא רק בעבד, כאשר אדם הוא לא עבד, הוא אדם משוחרר, ומישהו סוחר אותו לקשור לעצמו נעליים. ישנם לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, ישנם אנשים שסובלים מורידים ברגליים, יש להם בעיות בורידים. מה הם הולכים עם גרביים אלסטיות, יש להם גרביים אלסטיות וגורבים את זה עד הברך למעלה, והגרביים האלה צריך לעבוד מאוד קשה, זה לא גרב רגילה, צריך למתוח את זה מעבודות הקשות שברגל, קיצור עבודות קשות. יש אנשים שזה לא רק שזה קשה להלביש את הגרב, זה קשה להלביש את הגרב גם למי שהוא רזה, אחד שהוא שמן הוא בכלל לא רואה איפה הרגל שלו, הוא לא רואה איפה להגיע לרגל שלו, אז מה הוא עושה? יש כאלה אנשים, ברוך השם, שמתפרנסים מזה לא רע, עוברים עם אופניים פה בבתים בבני ברק, ומלבישים לסכנים או אנשים שצריכים, גורבים להם גרביים, זה גרביים לוקח עבודה 10 דקות רבע שעה,
גורבים להם גרביים, ואחרי זה נועלים להם נעליים, וככה כל בוקר הם באים, אחד הוא בא בשש, אחד בשש וחצי, אחד בשבע, כל אחד לפומדר גדילי. נו, תגיד, זה עבודה תעבד? לא, אם הוא שכיר, והוא תושימה, עושה עבודה, זה העבודה שלו, לקשור נעליים, אז אין בזה שום בעיה. ברגע שאתה אומר את זה לעבד, אתה משפיל אותו, בשביל עבד זה השפלה. לכן אומרת התורה, כאשר התורה מצווה אותך לא תעבוד בו עבודת עבד, אומר הרמב״ם בשם התורת כהנים, אסור לך להגיד לו למשוך את הכלים שלך לבית מרחץ, ואסור לו להגיד לך לנעול נעליים. כמובן שאם הבן אדם, אני שוב אומר, יש אנשים שהם משבקים אצל כל מיני אנשים גדולים, אצל רבנים וכאלה, אז הם לוקחים להם כל הכלים, למקווה, הם לוקחים להם הכל. זה בסדר גמור, כל הכוונה היא לעבד, כי עבד נפשו שפלה, וברגע שאתה נותן לו הוראות כאלה, אתה משפיל אותו עוד יותר, וזה התורה לא מרשה. החינוך במצווה שין ממדלת, כשהוא מדבר על טעמי המצווה, כותב החינוך, כדי שייתן האדם מליבו, כי האומה שלנו היא הנכבדת מכולם. אדם צריך להחדיר לעצמו בראש, העם היהודי הוא עם הנכבד מכולם, ומתוך כך יאהב אומתו ותורתו, וייתן לליבו גם כן, כי כמו שזה העבד העברי נמכר לו מפני דוחקו, כך אפשר שיקרה לקונה אותו, או לאחד מבניו, אם יגרום להם החטא. ובכבדו עבדו יחשוב מחשבה זו בלי ספק, ומתוך מחשבתו זאת ייזהר מחטאו להשם. אומר החינוך, תדע לך, הגלגל מסתובב, היום אתה אדון, והוא העבד. הגלגל יכול להסתובב, אתה יכול להיות העבד, והוא יהיה אדון, אם לא אתה, יכול להיות אצל הבנים שלך. לא היית רוצה שיבזו אותך או את הבנים שלך, כמו שאתה לא רוצה שיבזו אותך או את הבנים שלך, ככה תעשי גם לאחרים. ועוד תועלת אחרת בדבר. שילמד האדם נפשו במידת החסד והרחמים ויתרחק ממידת האכזריות הרעה ובהכין נפשו אל הטובה תקבל טוב והשם חפץ להעניק מברכותיו אל בריאותיו. המעניין הוא שתמיד פרשת אמור באה אחרי ל"ג בעומר, היא באה אחרי ל"ג בעומר או בסביבות ל"ג בעומר, כיוון שכותב בני סוסחור שימי העומר מחולקים לשניים, יש לך חלק אחד שהוא לב וחלק אחד שהוא טוב, היום אנחנו התחלנו את החלק שהוא טוב, יש למד ב' ועוד 17, כך כותב אבני סוסחור. עד ל"ג בעומר אומר זה לב, מל"ג בעומר מתחילים לעבוד על טוב. אומר לנו כאן ספר החינוך, העבודה של המצווה הזאת, שאדם יהיה טוב במהותו, שאתה מרחם על עבד, אסור לך להשתמש בו בצורה מבוזה. ממשיכה התורה בציווי נוסף, כי לי בני ישראל עבדים, כי עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לא יימכרו ממכרת עבד. מה זה לא יימכרו ממכרת עבד? כותב שם מנובא עובדיה ספורנו, אף על פי אומר, שהלך זה וקנה אדון לעצמו, היה ראוי לכל שיעבוד בו. היה ראוי, הוא הלך ומחר את עצמו לעבד, זה לא מדובר כאן במחרו בדין. אתה מדבר באדם שמחר את עצמו לעבד, הוא אומר שיעשה איתו מה שהוא רוצה. אתה מחרת את עצמך לעבד, תעשה, שבור את הראש שלך. אני אמרת לך למכור את עצמך לעבד? הוא אומר מכל מקום, מצד שהוא עבדי, היות והוא העבד של הקדוש ברוך הוא, אין בידו למכור עצמו לעבדות מוחלט. הוא לא יכול למכור את עצמו לעבד, שיבזו אותו, כך כותב רבינו עובדיה ספורנו. מה זה לא יימכרו ממכרת עבד, למה הכוונה? אומר רש"י, כך מופיע בתורת כהנים, וכך נפסק ברמב״ם. אסור להעמיד את האבן, את העבד על אבן המקח. בעבר אנחנו לא כל כך מכירים שוק שווקים של עבדים, אבל בעבר היו שווקים שמכרו עבדים, היו מעמיד אותם על סטנדים, שמים אותם על מדרגה ושמים שלט עליהם, שמים שלט, אני בן 33, כושר גופני מעולה, סוחב בלוקים, ידיים מצוינות, ידי זהב, מתקן ענייני שרברבות, חשמל, עבודות מינימליות בסייעתא דשמיא, בדיקות, מכון מור, הכל בסדר גמור, אין בעיה בשום קרבורטור, הכל בסדר, עלות 200,000 דולר בתשלומים. אז היו שמים עליהם שלט, כל אחד המחיר, כמו במכוניות, שמים לך שלטים, נכון? רכב 30,000 קילומטר, טסט לשנה, מרופא שמור. נו, ברוך השם, מה העניין מרופא? כמו שהרופא דואג לבריאות, כך הוא דאג לבריאות של האוטו, אני לא יודע מה יש ברופא הזה, אבל בכל אופן, כמו ששמים שלטים, אה? לא נוסע הרבה. אם הוא לא נוסע הרבה, סימן שהוא דפוק, צריך לקרוא לו, לא? בגלל שהוא לא נוסע, זה המעלה. הבנתי. טוב, מה העלה באוטו שלא נוסע? יש מעלה. אז הוא יותר טוב, אם אין לו קילומטר יותר טוב. אוטו שלא נוסע? לא צריך רופא. טוב, לא צריך מוסכניק. טוב, בכל אופן, אומרת התורה,
אסור למכור אותו ממכר את עוות. מה זה? אסור להעמיד אותו על סטנד. ואיך המוכרים אותו? אומר הרמב״ם, אחד המוכר עצמו לעבד עברי ומשחררו בדין, אינו נמכר בפרסיה על אבן המקח, אלא בסמטה, אומר הרמב״ם, ולא בסמטה כדרך שעבדים נמכרים, ואינו נמכר אלא בצנעה ובדרך כבוד. מוכרים אותו רק בדרך כבוד. כך כותב הרמב״ם, לב נוסף בנוגע לעבדים. אני רוצה בעזרת השם ללכת לקרוא את ספר החינוך. שורש מצווה זו, ידוע שאין ראוי לו לאדם להקל בכבוד חברו. אם אתה שם את העבד היהודי, אתה שם אותו בשוק של עבדים, אתה מוכר אותו כמו שמוכרים בהמה, ואומר, ואף על פי שהביאו אבונותיו להימחר, אף על פי שהוא נמכר בגלל האבונות שלו, או בגלל שהוא גנב, או בגלל סיבה אחרת, כי לא ידע האדם אם אולי למחר יבוא גם הוא לכך. אומר לספר החינוך, מאיפה אתה יודע שאתה לא תגיע לזה? אז כמו שאתה לא היית רוצה שישים אותך על סטנדר שם בשוק של עבדים, ותחזיק שלט כזה למחירה יד ראשונה מרופא, לא היית רוצה כזה שלט. אז אל תשים לו גם כן שלט, תמכור אותו בנכבדות, תשים הודעה בעצמע, אף אחד לא צריך לדעת שאתה מוכר אותו כדי ללבזות אותו. עליו הבא, בעניין עבד עברי, לא תרדה בו בפרך, ויראת מאלוקיך. מה זה לא תרדה בו בפרך? רבותיי, דובר נוירון, מה שנראה לנו בפרך, לקחת עבד ולהגיד לו, תשמע, בוא תסחוב למעלה לקומה 14, תסחוב פה 8 טון בלוקים. זה נראה לנו עבודת פרך. לא תראו מה כותבת התורה, מה זה עבודת פרך. אומרה שהיא מלאכה שלא לצורך. מלאכה שלא לצורך. אדם הוא עבד, הוא עבד אצל אדון, משרת את האדון שלו בנאמנות, הוא כבר קם ב-6 בבוקר, הכין לאדון שלו ארוחת בוקר, חתך לו את הסלט, דק דק, האדון שלו אוהב חתיכות תנות תנות, חתך לו את זה, כל חתיכה חתך אותה ל3, בן פורת יוסף שם לו סלט, שם לו שם מה שאתה רוצה, זעתר ושמן זית, וקנה לו לחמניות ועשה לו טוסט, הכל מסודר, האדון חוזר ב7:30 תפילת שחרית, הכל מסודר, הארוחה, העיתון לפניו ברוך השם, שואל אותו עבד, בבקשה, איזה תרצה, מה תרצה לאכול, איזה ביצה, עין או זה, אומר, לא משנה, תעשה שניהם. שם לו את שניהם, סייעתא דשמיא, מתיישב האדון לאכול. העבד, ברוך השם, גמר לשרת, הוא כבר מ6 בבוקר על הרגליים, גמר להכין לו. עכשיו העבד יושב על הכורסה, מחכה להוראות, נכון? מחכה מה שאדון יגיד לו, הולך תביא לי זה, תביא לי את הכובע, תביא לי את החליפה, תביא לי מים אחרונים. מחכה שייתן לו הוראות. האדון רואה את העבד שלו, יושב על הכורסה, קורא עיתון. אומר, מה זה? אני לא מבין. הוא עבד שלי, קורא עיתון, שיזיז את עצמו. מה הוא עושה? אומר לו, שמע, דוד, לך תעשה קפה. מה קפה? יש על השולחן כוס מיץ תפוזים טבעי, ישר מהתפוז, וכוס מיץ אשכוליות טבעי. מה אתה עוד תחי? מה אתה שותה? אתה גמל? כמה אתה יכול לשתות? יש לך שתי כוסות, אחד מתפוזים, אחד מיץ אשכוליות. מה אתה צריך קפה? הוא אומר רש"י, הוא לא צריך קפה. אבל שמה הוא צריך את הקפה? הוא צריך את הקפה כדי שהוא לא ישב, כדי שהוא לא ינוח, אז הוא מריץ אותו. הוא אומר, תעשה טובה. לך תראה אם פתחו את החנות של טמבור. הוא יודע שלא פתחו כי הבעל הבית בבית חולים. אבל הוא אומר, לך תראה. למה? כדי שילך. הוא אומר, למה? יש לו רעיון, הוא אדם טוב. כתוב בחז"ל שהשעמום מביא לידי בטלה, ובטלה מביאה לידי חטא. אז הוא אומר, בוא, אני אציל אותו מחטאים. הוא אדם מאוד טוב. הוא דואג שחס וחלילה העבד שלו לא יבוא לבטלה, זה מסוכן. אז הוא שולח אותו, מה שנקרא, מריץ אותו שלא לצורך. הוא יודע שזה לא נמצא שם, אבל הוא הולך, מריץ אותו, הלוך, חזור, תעשה לי קפה, תעדור לי בגינה, לך תעשה את זה. אומרת התורה, אם אתה עושה את זה, תדע לך שאתה רודה בו בפרך ואתה עובר עליו בתורה. אומרים חז"ל, מי יודע? מי יודע אם אני מתכוון באמת לקפה או לא? אולי באמת אני מתכוון לקפה. אומרת התורה, ויראת מאלוקיך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע אם אתה רוצה קפה או שאתה רק רוצה לשעשע אותו. טוב, רבותיי, ההלכה הזאת, כותב רבנו יונה בשערי תשובה, לא ישתעבד אדם בחבריו, ואם אימתו עליהם, או שהם בושים לאחל דברו, לא יצווה אותם לעשות קטנה או גדולה, אלא לרצונם ולתועלתם, ואפילו לאחם מים, או לצאת בשליחותו אל רחוב העיר לקנות עד כיכר לחם, הרי לנו איסור דאורייתא לבקש מחברו שיעשה עברו איזה מעשה, כאשר יודע בליבו שאינו רוצה לעשותו, ורק מחמת האימה והבושה מסכים לעשותו. רבנו יונה כותב כאן לב בתורה, אותו דבר תמצאו את זה, בחינור במצווה שמ"ו. רבותיי, זה לא רק עבד עברי. אדם שיש לו חנות מקולת, לא מקולת, סופר,
בסופר יש 10 קופות, יש שעות בסופר שהן עמוסות, ויש שעות בסופר שהן לא עמוסות. אתה בא בשבע בבוקר, הסופר מלא אנשים, זה חלב, זה לבן, זה לחם, עמוס. אתה בא בשמונה עמוס, אתה בא בעשר, הסופר כבר לא כל כך עמוס, יש לך שם 10 קופאים. מה אתה עושה? אז מוציאים אותם לחופש, מה עושים? מוציאים 4 קופאים שלא עושים כלום, איפה שולחים אותם? לסדר מוצרים על המדף, כך הגיע אורץ, סדר אותו על המדף, הגיע אפונה, שים על המדף, כך קונפיטורות, סדר על המדף, לוקחים אותו לצורכי החנות. מה לעשות? הכל מסודר. הגיע אורץ, כבר סידרו אותו, הגיע, גמרו 11 בבוקר, אין שום דבר מה לסדר. אומר הבעל הבית, יושב במשרד שלו ורואה במסך הסגור, הוא רואה שפועלים יושבים שם, משחקים באייפון, לא עושים כלום. הוא לא יכול לסבול את זה. ממש, משחקים באייפון, שיעזיזו את עצמם. בטלה, שיגעון, בואו נעזיז אותם, מה עושים? הוא קורא לאחד, אומר, דוד, בוא רגע, בוא, דוד, בוא. אומר, מה קרה? אומר, בוא רגע, קח תדלי, וקח בבקשה סבון, האוטו שלי בחוץ, תרחוץ אותו כמו חדש. אומר, מה צריך שלם 40 שקל איפה שעושים שטיפה? הוא אומר, דוד יעשה שטיפה בלי כסף, אני הרי נותן לו כסף. הוא יכל להגיד לו, אדוני, זה לא במסגרת התפקיד שלי, אני נמכרתי פה לעבוד בחנות קופאי או לסדר במחסן. אני לא מורחץ מכוניות, זה לא התפקיד שלי. הוא לא יגיד אף מילה, למה הוא לא יגיד אף מילה? הוא מפחד ממנו, הוא מפחד, ישלח אותו הביתה, 4 חודשים מסתובב כמו פורפרה עד שמצא את העבודה הזאת. הוא מפחד ממנו, אז מה הוא עושה? הוא עושה לו את זה. אומרת התורה, תדע לך שאסור לעשות את זה, זה לא במסגרת העבודה, ושאתה מאלץ אותו, מרוב פחד הוא עושה את זה, יש בזה, לא תרדה בו בפרך. רבותיי, זה לא רק... זה עונה דברים. מה, מה? זה לא קשור לעונה דברים. לא. גם אותו דבר, רבותיי, לא רק עם זה, זה קשור גם לילדים והורים, וגם לאישה עם בעל. זה לא רק הדבר הזה. כשאתה מאלץ את אשתך לעשות דברים שהיא לא רוצה, יש בזה איסור של עבודת פרך. אתה מאלץ אותה דברים שהיא מתבזה לעשות את זה. ואתה מאלץ אותה, אם משום כבודך לא אומרת שום דבר, היא נאלץ לעשות את זה, גם כן עבודת פרך. אתה מאלץ ילדים לעשות דברים שהם מתביישים בהם, הם עושים את זה משום כבודך, או שלא רוצים להגיד לך שום דבר, ואתה עושה פעולות מסוימות שהילדים מתביישים בזה. ואתה עושה את זה, ואתה רואה שהילדים אומרים לך, אבא, תדע לך, זה מבייש אותי. הילדים בכיתה צוחקים. צוחקים, אתה ברוך השם, יש לך עבודה מאוד יפה, ואתה, אני לא יודע מה, אתה עובד, דוגמה, אתה ברוך השם צבאי, מאוד יפה, אתה צבאי, זה דבר עבודה מאוד מכובדת. צבאי, למה לא? לצבוע בית חדש, יפה. אומר לך הבן שלך, אבא, אני מבקש שלא תבוא. עם הבגדים האלה של הצבאי לבית ספר, דרישה לגיטימית או לא? אה? דרישה לגיטימית? טוב, אז כאן הדרישה היא, אתה יכול לבקש מהאבא את זה, אבל אני אומר בדבר להפך, כשהאבא מבקש מהילד דבר שהוא מבוזה, גם הדבר הזה אסור, אתה מבזה את הילד, אתה רודה בו בפרך, אף על פי שהוא לא אוהבת שלך, אבל באותו סוג של עניין, באותו סוג של עניין גם זה נמצא, אני לא יכול לתת לכם דוגמאות משום כבוד בית הכנסת, אבל אם אתם רוצים דוגמאות, לא חסרים דוגמאות. מה, מה? מה זאת אומרת? לא, אין, אז הוא אומר, זה לא צריך אדון ועבד, זה מה שאומר לך, זה לא קשור לאדון ועבד. מה שייך בחברים? יש לך חבר מאוד נכבד, כן? ואתה שולח אותו איפה? כן, אבל הוא עושה את זה בגלל שהוא מאוד חבר שלך. מאוד חבר שלך. אני לא יכול להביא לך דוגמה כרגע, משהו שהוא מתבזה בזה. תחשוב משהו, אני יודע מה... לא יודע. אני יכול להביא דוגמאות, אבל זה אומר, דוגמאות לא תמיד הן דוגמאות שאתה יכול להציב אותן בציבור. דוגמה, שאדם מתבזה, יש עבודות שאדם מתבזה. מה? כן, אני אומר, הוא עושה את זה כיוון שאין לו ברירה, הוא עושה את הדבר הזה. מה, מה? לא, לא, לא שנא אותו, חברים טובים. שולח אותו למקום רע. כתוב בהשבת אבדה, יש זקן ונא לפי כבודו. תיקח ראש ישיבה, מסתובב עכשיו עם איזה. ישבת לך חבר טוב שלך, ראש ישיבה חשוב, ואתה אומר לו, תעשה טובה. לך תביא לי שם תוקי מדבר. ברח לי לחוף, תחוף תוקי מדבר. זה מה שחסר, שיסחוף תוקי מדבר. לא נגיד שהוא לא רוצה. מה, מה? לא נעים לו. לא נעים לו. מה, מה, מה אתה אומר? כן. אבל לא נעים לו, מה אתה עושה? מה, אתה יכול תמיד לעשות? יש לך דברים שאתה עושה גם שלא נעים לך, לא? אתה עושה כל מה שנעים לך, רבנו? אתה עושה כל מה שנעים לך בחיים, או אתה עושה גם דברים שלא נעימים? משתדל, אבל אתה עושה גם דברים שלא נעימים לך. אבל קורה. קורה, קורה, קורה.
טוב, רבותיי, אז לכן אומרים חז"ל, שהלאו הזה צריך לעשות לו צו הרחבה. הוא לא רק צו הרחבה, לא תרדה בו בפרך בעבד, יש לזה גם השלכות. גם אדם שהוא יעשה עובד מעביד, גם אבא וילדים, גם חבר בין חברים, יש לו צו הרחבה. טוב, אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לעוד דבר אחד. אומרים חז"ל, לא תעבוד בו עבודת פרך. מה זה עבודת פרך? אחד מהדברים, דרך אגב, האלשיך כותב, שגם אם אתה משתמש במילים מאוד יפות כדי להעביד אותו בפרך, יש כאלה שמתכוונים בעבודה, קח את האוטו, לך שטוף לי אותו, תעשה אותו נקי, אוי ואבוי לך אם אני אראה טיפת לכלוך. זה אתה נותן לו תקופה, אתה נותן לו הוראה כזאת, הוא נכנס ללחץ, מנקה לך גם את הג'נטי מלמטה, מזיז לך את האוטו מילימטר כדי לנקות לך גם את הגלגל משם. יש אחד, אבל אותו עבודה, אבל עושה אותה במילים יפות. עיניים שלי חמודי, תעשה טוב, המותק שלי, תעשה, תנקה לי אותו, שינה, כי גם זה אסור, אומר האלשיך הקדוש. לא תרדה בו בפרך עבודה, אפילו שאתה מתחיל בפה רך. אתה מתחיל בפה רך, אבל בתוך הוא מונח הפרך בתוך הפה רך, גם זה אסור לעשות אותו, כותב האלשיך הקדוש. אחד מהעבודות שהמצרים היו מעסיקים אותנו במצרים, אומרים חז"ל, היו נותנים עבודת גברים לנשים ועבודת נשים לגברים. לתת לאישה לסחוב בלוקים לקומות עליונות, זה לא דבר כל כך סימפטי. שמעתי שהיום יש דברים כאלה, אבל בעבר ודאי שלא דברים כאלה שאנשים סחבו בלוקים. זה לא עבודה שלהם. הולך בן אדם ואומר, תשמע, יש לי שני עבודות. יש עבודה אחת לתת לבן אדם לסחוב בלוקים, אבל יש עוד עבודה. אני רוצה לעשות גובלן בסלון. גובלן של זקן וזקנה ליד תחנת רוח עם אגם עם ברבורים. אתה הולך, קונה כזה גובלן ואומר לו, בוא דוד, בוא, יש לך שני אופציות, או לסחוב בלוקים, בוא, קח את זה, הבאת לך פה 82 סוגים של חוטים, תעשה לי גובלן יפה, נשים אותו בסלון אחר כך. אף על פי שהעבודה הזאת היא לא עבודת פרך, כיוון שהוא יושב במזגן על קורסה, אבל היא עבודת פרך נפשית. למה? כי בן אדם, גבר, לא רגיל לזה לעשות גובלן. זה לא בשבילו, תביא לו שתי מקלות, תעשה לי סוודר. מאוד יפה, תעשה סוודר, מאוד יפה, תייצר לי צעיף. זה לא בשבילו. תן לו לסחוב בלוקים עד למעלה, הכל בסדר גמור, זה העבודה שלו. ללתת מלאכת גברים לנשים ומלאכת נשים לגברים, אף על פי שמלאכת נשים לגברים זאת מלאכה קלה יותר, אבל היא מלאכה ששוברת אותו נפשית. נפשית הוא נשבר, אתה נותן לו מלאכה שהוא לא רגיל אליה, זה נקרא בשם עבודת פרך. כן, דבר נוסף נותנים לנו רבותינו, עבודה ללא קצבה, כאשר אתה נותן לבן אדם עבודה בלי שאתה קוצב לו זמן. עבודה בלי קצבת זמן, איפה זה בא לידי ביטוי? אתה אומר לבן אדם, תעדור לי בגינה עד מתי שאני חוזר. אתה לא אומר לו מתי אתה חוזר. אתה יכול לחזור בשלוש אחרי צהריים, אתה יכול לחזור גם בעשר בלילה. זה נקרא עבודה בלי קצבה, גם זה אסור. אתה יכול להגיד לו בשמונה בבוקר, אתה תעבוד בגינה עד השקיעה, זה כן. אתה אומר לו עד השקיעה, הוא יודע שבע וארבע עשרה, הוא גמר את העבודה. כשאתה נותן לו עבודה בלי קצבה, זה עבודת פרך. זה חלק מעבודת פרך שאסור לעשות את זה. עבודה נוספת שכתוב שאסור לעשות אותה במסגרת עבודת פרך, עבודה ללא תכלית, עבודה בלי תכלית, כשבן אדם נותן למישהו עבודה בלי שום מטרה, עבודה בלי מטרה. כלומר, איפה מצאנו את זה? המצרים העבידו אותנו בפרך בעבודה בלי מטרה, כגון, הם נתנו לנו לבנות את פתאום ואת רמסס. אומרים חז"ל, מה זה פתאום ורמסס? אומרים חז"ל, שכל מה שנבנה היה שוקע ופי תהום בולעו. מה שהיו בונים, פי התהום היה בולע אותו. רמסס, אחרי שהיו בונים קצת, אומרים חז"ל, היה הכל מתרסק ומתרוסס. כך אומרים חז"ל, פירוש הדבר, שהיית נותן לו עבודות בלי תכלית. אתה נותן לבן אדם לטחון קמח, למרות שאין שם קמח, יש לך רק את המטחנה הזאת, ואתה אומר לו, בבקשה, אתה מסובב, ואתה אומר לו, בצד השני יוצא חיטים, בצד השני יוצא סודה, לא יוצא חיטים. זה עבודה בלי תכלית, זה סתם להעביד אותו בלי שום תועלת, אף על פי שהוא לא רואה, הוא לא יודע מה יש בצד השני. עבודה בלי תכלית, בלי ידיעה, זה נקרא עבודה שעבודת פרך. עד כאן דברי רבותינו. מה מונח כאן בעניין הזה? מה האיסור שיש כאן? אומרים רבותינו, תדע לך, שמקור האיסור, אומר הקדוש ברוך הוא, עבדי הם. תדע לך שאתה לא לוקח עבד כנעני, הוא עבד שלי. כותב האלשיך הקדוש בפרשת משפטים, לכן התורה פותחת, כי תקנה עבד עברי, שואל האלשיך הקדוש, היה צריך לכתוב, כי תקנה עברי לעבד. ככה צריך להיות הסדר שכתוב, כי תקנה עברי לעבד. מה אתה כותב לי, כי תקנה עבד עברי?
קודם כל הוא עברי, אחרי זה הוא נהיה עבד, אחרי שקנית אותו הוא נהיה עבד. מה אתה כותב לי כי תקנה עבד עברי? מה התשובה? התשובה היא אומר הקדוש ברוך הוא עבד שלי עוד לפני שאתה קונה אותו. כי תקנה כשאתה קונה תדע שהוא עבד. למי הוא עבד? הוא עבד שלי. אז דבר ראשון תדע שהוא עבד שלי. והיות והוא עבד שלי תדע לך שעכשיו אתה פוגע נפשית, אתה יודע במי אתה פוגע נפשית? בחותמו של המלך, אתה פוגע בנציג שלי. והיות ואתה פוגע בנציג שלי, זאת התביעה שאומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, תזכור, עבדי הם, עבדי כלי בני ישראל עבדים אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. כותב השם משמואל, אתה יודע על מי כתוב את הפסוק הזה, עבדי הם? זה מופיע אחרי הפרשה שעוסקת באדם שנמכר לגר תושב או לעקר משפחת גר. אתה יודע מה זה עקר משפחת גר? אחד מכר את עצמו לכנסייה. מכר את עצמו לכנסייה ועובד שם לשאוב להם מים ולהביא להם עסקה, עובד בכנסייה. אומרת התורה, גם ממנו קורא לה הקדוש ברוך הוא בשם ישראל. כי לי בני ישראל עבדים, תדאג גם לו, תדאג לבדות אותו, עוד דודו, בן דודו יגלנו. למה? הוא עדיין בשם ישראל, הוא מכר את עצמו לכנסייה, הייתי אומר, נזרוק את האבן אחר הנופל, אם הוא הלך לכנסייה, שילך לחיים טובים ולשלום. אומרת התורה, לא, תדע לך, כי לי בני ישראל עבדים, הוא עבד שלי, אם הוא עבד שלי, תדאג לחלץ אותו מהמקום הזה, כדי שחז וחלילה לא יידרדר עוד יותר. אלה הדברים שנמצאים כאן בדברי רבותינו. אני רק רוצה לקחת את היסוד הזה, וללמוד ממנו דבר הלכה למעשה, אל חיינו שלנו. רבותיי, ישנו ספר נקרא נפלא שנקרא בשם שיחות לחומש ויקרא. מחבר הספר זה שיחות שנלקטו מתוך דבריו של הגאון רב אביגדור נבנצל, ראש ישיבת הכותל, רבה של העיר העתיקה בירושלים. יש לו ספר שיחות שהוא מסר בישיבת הכותל, ושם הוציאו את הספר הזה, ויש שם רעיונות נפלאים מאוד. אני רוצה לקחת רעיון מתוך הדברים שלו, רבותיי. שקראתי את זה ממש הצטמררתי מהרעיון המרטיט כל כך שכותב הרב נבנצל. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בוא נקדים הקדמה לדברים שלו. ישנה גמרא במסכת סנהדרין. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם מגוף ונשמה. אנטונינוס אמר לרבי שהאדם יוכל לפתור את עצמו מן הדין. מה הוא יגיד? הוא יגיד, מה אתה רוצה ריבונו של עולם? אני לא חטאתי כלום, הגוף. הנה תראה, אני בתוך הקבר, לא עשיתי כלום. תאמר הנשמה, גם אני לא עשיתי כלום. למה? הנה אני בשמיים, לא עושה כלום. אז מי הבעייתי? הגוף. וככה כל אחד יזרוק על השני ויגיד, אני לא עשיתי כלום, זה לא עשה כלום, ושלום על ישראל פותרים את עצמם. אמר לו רבי, לאנטונינוס, אמר לו זה לא עובד. אמשול לך משל למה הדבר דומה. משל לאדם שלקח עובדים לשמור על השדה שלו. היה לו שדה עם אננס. כל ראש אננס עולה 30 שקל. הוא לקח אנשים שישמרו לו, אבל הוא פחד שהשומרים עצמם גם יהיו גנבים. אז לא היה מצלמות שיכלת לראות. הוא פחד שהם, אז מה הוא עשה? הוא לקח שניים מוגבלים. מה הוא לקח? אחד עיוור ואחד קיטע בלי רגליים. אחד עיוור ואחד קיטע, לדעתי הוא עשה טעות, היה צריך לקחת אחד קיטע, שני גידם, זה מה שצריך לעשות. אבל הוא לקח אחד עיוור ואחד קיטע, יופי. אמר להם, ברגע שאתם רואים גנבים, תצעק הלו הלו, ואני אבוא, גר לא רחוק, אני אשמע את הצעקות. לא. מה הוא עשה חשבון? העיוור לא רואה איפה האננס, והקיטע לא יוכל להגיע לאננס, וזהו ברוך השם, שלום לנפשי, הם לא יגנבו. פיין. זה שהם יכולים לפתוח את השער ולתת לגנבים אחרים להיכנס, זה הוא לא חשב, אבל בכל אופן, יופי. בוקר אחד הוא בא, הוא רואה אין אננסים על העצים, אומר חבר'ה איפה? אומר, לא יודעים שום דבר. אומר העיוור, אני לא רואה כלום, לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלי. אומר הקיטע, מה אתה רוצה? אני לא יכול לזוז, מה אתה רוצה מהחיים שלי? בקיצור, כל אחד שיחק אותה, מה עשה? אומר חז"ל, חיבר את הקיטע עם העיוור והכניס לשניהם מכות, למה? מה הוא אמר? אתה העיוור לקחת את הקיטע על הגב שלך, והוא אמר לך טיפה ימינה, טיפה שמאלה, כתף עוד אננס, עוד אננס, שם בקופסה, וככה סחבתם את הסחורה, הבנתי, ככה נתן לשניהם מכות ביחד, הלביש אותם ביחד, נתן מכות. יופי. אז יש לנו משל של השלמת הגוף והנשמה. אני רוצה לשאול את הציבור שאלה מאוד פשוטה. רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא מכניס את הגוף עם הנשמה ביחד, מי האדון ומי העבד? יש לך נשמה ויש לך גוף. יש לך גם נשמה וגוף.
למי קוראים אדון, למי קוראים עבד? הנשמה אדון. מה אתה אומר? במשל שתיהם עבדים. מה? במשל. כן. שתיהם עבדים, הקדוש ברוך הוא אדון. לא, אבל אני שואל אותך, כשיש לך נשמה וגוף, וכאן יש לך אחד מהם אדון ואחד מהם גוף, ואחד מהם אדון ואחד מהם עבד. לא, לא, לא מדבר עכשיו על הקטע. עכשיו אני הולך למשל של גוף ונשמה. כבר קלה אותם ביחד, שם אותם ביחד. שיש לך שתיים ביחד, מי אחד מהם עבד ואחד מהם אדון. מי העבד, מי האדון? אף אחד לא, והם צריכים להיות לחיות בשלום. יפה, אבל אני אומר שיש אחד עבד, אחד אדון. כן, תלוי מי השולט. כן, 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 כן. אז בוא נתרגם מה שאתה אומר. אתה אומר, אם הנשמה שולטת, אז היא האדון והגוף הוא העבד. אם הגוף הוא השולט, אז הגוף הוא האדון והנשמה. אדם שהוא רוחני, אז הרוחני היא אדם שהוא גשמי. יפה. ומה עושה בן אדם שהוא מעורב ירושלמי? יש כזה דבר? כן, בטח. רוב הציבור פה הוא מעורב ירושלמי. רוב הציבור פה. לכמה? 60%, 30%? לא, לא, 60%, 30%. לא, למה? אתה, מה זה נשמה? נשמה זה תפילה, נשמה זה לימוד, נשמה זה ברכות, נכון? יופי, חוץ מזה מה יש לך? כמה שעות ביום אתה מקדיש לנשמה הזאת? כמה? פחות, פחות 150%. הרבה פחות או פחות? 47% או? פנסיונר זה משהו אחר. כן, מדבר פנסיונר. כמה אתה מקדיש פנסיונר? כמה? שאתה ער אני מדבר, לא שיעורים שאתה ער. כמה אתה מקדיש? תן לי שעות. מקסימום אפשרי. מה מקסימום? תן לי שעות, תגיד לי כמה. כמה שעות? אם אני לא יושן, אני כל הזמן מקדיש. אשריך, אשריך, תבורך מפי עליון. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. אדם קם בבוקר, ברוך השם, נוטל ידיים, מודה אני, ברוך השם, הולך להתפלל. כמה זמן לוקח שחרית? שעה. בן פורת יוסף. מי פה מחסידי קרלין? רק תעדכנו אותי פה. שעה. אתם מוזמנים פה למניין של שש. שש, 27, אתם בחוץ כבר. טוב, רק מעדכן אתכם, בכל אופן. בסדר. שעה, בן פורת יוסף, עם פתח אליהו, ופרשת המען, פרשת התשובה, פרשת העירה. בסדר גמור. שעה, בן פורת יוסף. שעה, מי השולט בשעה הזאת? הנשמה שלטה. יופי. עכשיו, אומר הגוף לנשמה, חמודה שלי, היה נעים מאוד, עכשיו אני הולך לאכול. עד עכשיו אני ישבתי בשקט, את שיחקת אותה, עכשיו אני הולך, נכון? בן פורת יוסף, כמה זמן אתה הולך לאכול? בן פורת יוסף, תלוי. מה, תלוי כמה יש לך לאכול? כל אחד לפום דרגיל אלה. מה, מה? הדבר ראשון שאלה, בשביל מה הוא אוכל? אז הוא אוכל, נגיד, בשביל מה? שהנשמה תוכל להנות. בשביל לעבוד את הבורא. מה, מה? כן, בשביל ללמוד. בשביל ללמוד, מספיק לאכול קליפות של תירס. אתה אוכל קליפות של תירס? לא, צריך ללמוד בעולם הזה ש... או, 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 זה... הבורא דורש את זה. דורש את זה. תראה לי מצווה אחת בתורה שהוא דורש. אתה תבוא למעלה וישאלו למה לא נהנית מהעולם. לא, לא, לא. כתוב שאם אדם רואה פרי חדש, ישאלו אותו למה הוא לא בירך את זה שחיינו. אף אחד לא ישאל אותך, אני מבטיח לך באחריות, לא ישאל אותך למה לא היית בניגה אגרפולס. אם ישאל אותך, תבוא אליי. באחריות, אני מבטיח לך. מבטיח לך, לא ישאל אותך למה לא היית בארמון של המלכה אליזבת. אם הוא ישאל אותך, תפנה אותו אליי. למה לא נהנית מאיזה פרי טוב? פרי, פרי טוב. גלידה טובה. לא, לא, גלידה לא. לא, לא, נכון? נכון? אין לך מה לחפש בגלידה. פרי טוב, שהחיינו כן. שהחיינו כן, מה יש לך בגלידה? מה אתה צריך גלידה? שהכל. מה שהכל? תקח מים, שהכל, מה? אתה מחפש ברכות? שהכל, מה? תלך לקופים, תברך משנה הבריאות, למה גלידה דווקא? טוב. רבותיי, השאלה שוב, במה אתה שם את הדגש שלך? אם הדגש שלך רוחני, אז מי השולט? השולט הוא הנשמה, אז היא האדון. באותו רגע שהשולט הוא הגוף, אתה גשמי, אז הגוף הוא שולט. מי שזוכר, דיברנו לפני כמה זמן. אחור וקדם סרטני. אומרים חזל, מה זה אחור וקדם סרטני? אם אתה, אומרים חזל, הנשמה נברא הראשונה, הגוף נברא האחרון. השואלים שמה מרזו, אומר, תגיד, בכל מצב הנשמה היא ראשונה והגוף האחרון. השאלה, מה בראש?
אם הנשמה שלך היא ראשונה, אז אתה קדם למעשה בראשית. אם הגוף שלך ראשון, אתה אחרון למעשה בראשית. אז יתוש קדמך ושלשול קדמך. אבל אומר הרב נבנצל, זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי תמיד האדון הוא הגוף והנשמה היא העבד. תמיד. זה כלל ברור ככה. למה? כי חלק אלוקה ממעל זה הנשמה. הגוף הוא גשמי. הוא גוף גשמי, הוא האדון. האדון הוא גשמי. הנשמה היא רוחנית, זה העבד. רק מה? יש לפעמים שהנשמה משתפת פעולה, העבד משתף פעולה עם האדון. למה? הוא יודע שהוא חייב לשתף איתו פעולה, אחרת הוא מת. הוא חייב לשתף איתו פעולה. העבד מבין שצריך לאכול. העבד מבין שצריך לישון. העבד מבין שצריך ללכת לעבוד, מי שצריך ללכת לעבוד. אז העבד מבין את הדבר הזה. פירוש הדבר שהעבד מוכן להתכופף לצורכי האדון. מה שהאדון אומר לו, הוא עושה. זה בסדר גמור. מה שהאדון צריך לעשות, הוא צריך לעשות. מה? הולך לעבוד 8 שעות? הולך לעבוד 8 שעות. למה? הוא לא עושה את זה בשביל לעשות עושר. הוא עושה את זה בשביל להמשיך להתקיים. הוא צריך לקיים את הבית שלו, צריך לחנך את הילדים שלו, צריך לשלם ישיבות, יש לו בנים אברכים, הוא משלם להם, אז זה בסדר גמור. אז גם הנשמה שהיא עבד של הקדוש ברוך הוא, נשמעת לצורכי האדון שאומר, אני צריך ללכת לעבוד, אני צריך ללכת לאכול, ואני רוצה לאכול טוב, אני לא רוצה לאכול רק קליפות של תירס, אני רוצה לאכול בשר, ואני רוצה לאכול יד הבשר, אני רוצה לאכול תפוחי אדמה, ואני רוצה להחזיק את הגוף שלי חזק, זה בסדר גמור. רבותיי, עד כאן זה בסדר, אין מחלוקת. באותו רגע שהאדם הולך אחרי צהריים לשיעור, אז הגוף אומר, עכשיו אני העבד והנשמה היא האדון. עכשיו אני הולך איתו לשיעור, אני הולך איתו לערבית. אני שעתיים, עכשיו אני העבד. רבותיי, בודדים הצליחו להפוך את הגוף שלהם לעבד. בודדים. מי הבודד? פרשת שבוע הבא, בתחילת פרשת בחוקותיי, אומרת התורה. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, אומרים חז"ל, היה דוד המלך אומר, חישבתי דרכי ואשיב הרגלי אל עדותיך. מה זה חישבתי דרכי? אומר דוד המלך, בכל יום אני אומר, לבית פלוני אני הולך, למקום פלוני אני הולך, ולאיפה רגלי מוליכות אותי? לבית המדרש. שמעתם? הוא אומר, אני הולך לבית פלוני, אני הולך לבית, איפה הוא הולך? לאיזה בתים? הוא אומר, אני צריך ללכת לבנק, צריך ללכת לבנק לסדר, אני צריך ללכת קופת חולים. ואיפה אני מוצא את עצמי? בית מדרש. רבותיי, למה? איך הוא מוצא את עצמו בבית מדרש? לנו זה קורה בדיוק להפך, אני הולך לבית הכנסת, פתאום אני מוצא את עצמי בבנק. זה קורה לנו להפך, דוד המלך לא קרא לו ככה, הלך לבנק, למה הוא הלך לבנק? הלך לבנק בשביל צורכי הצרכים שלו, הוא לא הלך שמה לשחק במתקות, הוא הלך שמה לצרכים שלו, צרכים רוחניים. אומר דוד המלך, אבל הגוף שלי נעשה כולו משועבד לנשמה. הנשמה מה היא רוצה? רק רוחניות, אז באופן אוטומטי הגוף שלי כבר הולך לרוחניות. דוד המלך הצליח לעשות את זה. אם ככה רבותיי, עד כאן הכל מובן מאוד. הנשמה כפופה לאדון, היא מבינה שאם האדון אומר לה לעשות דברים, אדם נמכר לעבד ברגע שהגוף נמצא כאן והנשמה נמצאת בתוכו, הגוף של האדם הוא האדון, הנשמה היא העבד, והנשמה מבינה שצריך לשרת את האדון. הנשמה מבינה את זה. אז היא הולכת לביתו לעבודה, והיא חוזרת מהעבודה, והיא אוכלת מה שהוא רוצה לאכול, אף על פי שאין לה שום מנעה מכל האוכל הזה, זה לא מעניין אותה בכלל. היא הולכת לישון 7 שעות, כיוון שהאדון הזה רוצה לנוח, היא נחה איתו ביחד, אף על פי שהשינה לא מעניינת אותה. מה מעניין אותה? שווה לה לישון, לבלות איתו ביחד, למה? בשביל שאחר כך ילך איתו לבית הכנסת, וילך איתו לשיעור, וייתן לו את 3, 4, 5 שעות שלו, שווה לנשמה. לקטט לו 19 שעות לאדון, בשביל שייתן לה 5 שעות לעבד. זה מה שהוא רוצה. איפה הבעיה? וכאן הוא כותב דבר נורא. כותב הרב נבנצל, ורבותיי, זה פשוט פליק בפרצוף. אומר הרב נבנצל, אומר את התורה בפרשת השבוע, אסור לך לעבוד בעבד הזה עבודת פרך. אסור לך לעבוד עבודת פרך. מה זה עבודת פרך? מה זה עבודת פרך? אומר רש"י בשם תורת כהנים. אתה רואה אותו משועמם ולא עושה כלום, אז מה אתה עושה? תעשה לי קפה, תעשה לי תה, תעדור לי בגינה. למה? למה? סתם, אתה לא מסוגל לראות אותו לא עושה כלום, אז מה? אתה שולח אותו לעבוד בגינה. מותר לעשות את זה? אומרת התורה אסור לעשות את זה. למה? אומרת התורה אסור לך לעבוד בעבודת פרך. כותב הרב נבנצל דבר נורא. רבותיי, אני רוצה לשאול את השאלה במלוא השטולצת שלו. יש לכם בבית סיר, חג הפסח בסייעתא דשמיא, יש על התנור, יש סיר, שמתם בפנים 20 עופות לבשל. 20 עופות במפורת יוסף.
20 עופות, אתם יודעים מה זה סיר של 20 עופות? יש לכם הרבה אורחים, 40 אורחים בליל הסדר, עשיתם 20 עופות בן פורת יוסף. יופי, זה מתבשל, מתבעבע, הכל בסדר גמור. נפתח הארון מעל, מעל התנור, מעל התנור נפתח הארון, יש שם הארון, כתוב עליו מחור לגוי, חמץ, חמץ, נפתח הארון הזה, ונפלה ופלה, מתוך הארון לתוך הסיר. מה עושים איתו? וואו, אני רואה אתם בטראומה. מה קורה? נפל ופלה. ופלה לא חלבי, ופלה פרווה. בהכשר הבדץ לא קשר לפסח. מתי נפל? ב-4 ו-20. מה זה? בפסח. בפסח. מה, מה? לא שומע? אין ביטול בפסח, אז מה עושים עם הסיר? זורקים אותו. יופי, בראבו. רבותיי, זה מדאורייתא? זה מדאורייתא? אלא? מדרבנן, יופי. מה? אין איזה הפסד, אתה יכול להפסיד טריליון דולר, חמץ במשהו. חמץ במשהו, רבנן אמרו חמץ במשהו, זורקים את כל הסיר. יופי. מי חולק על זה? רבנו תם והשאילתות אומרים שחמץ בטל ב-60. בטל ב-60. לא גרי מבוסור בחולוב. יופי. אנחנו פוסקים כך להלכה? לא. מה פוסק השולחן ערוך? חמץ לא בטל. לא בטל, אפילו במשהו. זורקים את כל הסיר. זאת ההלכה, נכון? יופי. הלכה מוסכמת מדאורייתא. מאודאורייתא בטל ב-60. רבנן אמרו לא, אין חמץ אפילו במשהו, זורקים את זה. שואל הרב נבנצל, יש לאו מדאורייתא. לאו מדאורייתא, מופיע ברמב״ם, בהלכות תלמוד תורה. על פסוק בפרשת שלח, את דבר השם בזה. מי זה דבר השם בזה? מי שיכול ללמוד ואינו לומד. לאו מדאורייתא, אין בזה מחלוקת, לא מדרבנן, לא מדאורייתא. אחד שיושב בבית ורואה משחק כדורגל, עובר בלאו מדאורייתא יותר גרוע מחומץ בפסח. יותר גרוע מחומץ בפסח. אם אתה יושב בבית מול מסך, או לא צריך בבית מול מסך, מול האייפון שלך, ושורף שעתיים על שטויות, אתה עובר על דבר השם בזה, לאו מדאורייתא. זה לא דרבנן, זה דאורייתא. חמץ בפסח זה לא דאורייתא? חמץ אמרתי לך, בטל ב-60. בטל ב-60. מדבר בסיפור שנפל ופלה בתוך, זה אמרתי לך, נפל בדוגמה הזאת. אני נותן לך דוגמה הזאת, את זה כולם יזרקו לפח. אין אחד שיבוא לשאול רב. תופס תסיר על המקום לפח, אין לך שאלות. למה? רבנן גזרו שחומץ במשהו לא בטל בפסח. מישהו בא לשאול את הרב אם מותר לו לראות שעתיים סרט באייפון שלו, על שני סוסים שרוטפים אחרי הסוס השלישי, עד שמישהו עושה מלבורו וזרק לו לסו על הגרון? מה אתה עושה? על זה אתה שורף את השם שלך? את דבר השם בזה. נתתי לך נשמה עם גוף, אומרת הנשמה. אני כפולה לגוף, אין שום בעיה, אני אעשה מה שאתה רוצה. אתה רוצה לישון 5 שעות, אני איתך. אתה אוכל 5 שעות, אני איתך. אתה מתפלט, מה שאתה רוצה. יש לי את השעות שלי, יש לך שעות ספר, אין עכשיו מה לעשות. אין עבודה, ישנת, קמת אחרי צהריים, ישנת 5 שעות, יצא לך כבר מהאוזניים כל השינה, אתה סתום עד לפה עם אוכל, אין לך מה לעשות. אז מה אתה עושה עכשיו? מה אתה עושה? אז או שאתה מדליק את המכשיר ושומע שם, אני יודע, כדורגל, או שאתה מדליק את האייפון שלך ורואה סרטים של מערבונים מהונולולו, במקום שתיקח ספר ותלמד. אתה לא לוקח את הספר ואתה לומד, אתה לוקח את הנשמה האלוקית שבך שהיא עבד, ואתה רודה בה בפרך. אתה רודה בה בפרך, מה אתה עושה? אומר הרב נבנצל. אתה לוקח את הנשמה הקדושה הזאת, אומרת, אני הולכת איתך, אין שום בעיה, הולך איתך לאיפה שאתה רוצה. אתה הולך לעבודה, אני איתך, אתה הולך לאוכל, אני איתך. אבל יש לך שעתיים פנויות, למה אתה רודה בי בפרך? כתוב בתורה, לא תרדה בו בפרך, זה נאמר גם על זה. כן, אבל באותו לב, הוא לוקח את אותו לב, כמו שאת, גם זה בחירה.
אתה יכול לקחת את אתה יכול לקחת את העבד הזה ולרדות בו בפרך, נכון? אתה תרדה בו בפרך, אתה גם עובר בלב, זה בסדר גמור. אבל אתה לא תעשה את זה, למה לא תעשה את זה? כי התורה אומרת לך לא לעשות את זה ויראת מאלוקיך, אומר, למה סתם להתעלל בעבד הזה? אז למה להתעלל בעבד אתה מבין שלא לעשות? אתה יכול כן לעשות, אני מצפצף ואני עושה מה אני רוצה. כן, אבל זה כלפי הנשמה, אומר, אז נשמה היא העבד שלך. אלוקיי נשמה שנתת בי תאוריי, של מי זה? אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה, ואתה לוקח את אותה נשמה שהקדוש ברוך הוא נותן לך, ואתה מתעלל בה, אתה פשוט מתעלל בה. אומרת התורה, זה אסור לך לעשות. רבותיי, אלה הדברים, היסוד הוא נורא והיום. למה אני מביא את הדברים האלה היום? מסיבה פשוטה מאוד, כי בעזרת השם אנחנו נכנסים עכשיו לשבועיים האחרונים עד חג השבועות, מחר בעזרת השם ספירת העומר כבר, 5 שבועות לעומר, מה נשאר לנו? יש לנו עוד שבועיים עד תום כל הזמן של 7 ספירות, מגיעים לחג השבועות. חג השבועות זה חג של קבלת עבדות מחדש, חוזרים בחזרה לקבלת עבדות. הקדוש ברוך הוא הרים עלינו הר ואמר לנו, רבותיי, מקבלים אתם את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. היסוד הגדול של עבודת השם שלנו, ביסוד חג הפסח, זה קבלת עבדות מחדש, וזה היסוד. אתם מוכנים לקבל את התורה, אתם מוכנים להיות עבדים, אם לא אני כופה עליכם מר כגיגית. וזה היסוד הגדול של חג השבועות, זה לא דבר שהיה לפני, בשנת 2448 לבריאת העולם, לפני 3,300 שנה. הדבר הזה חוזר בכל שנה, מאיפה אנחנו יודעים? כי כתוב בשולחן ערוך שאסור להקיס דם בערב חג השבועות. אסור להקיס דם. למה אסור להקיס דם בערב חג השבועות? למה? כי היה פעם שד שנקרא תבוח, ושד הזה שנקרא תבוח, אם עם ישראל לא היה מקבל תורה, היא נכנס להם והיה הורג אותם. אומרים חז"ל, אם אתה מקיס דם, השד הזה נכנס לך בתוך הורידים ויהרוג אותך. רבותיי, איפה השד הזה היה? היה מעמד הר סיני, אז למה אסור עכשיו לתרום דם? מה היה מעמד הר סיני, אסור עכשיו לתרום דם? מה הקשר בין אחד לשני? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. התרומה דם הזאת, מה שהייתה אז, חוזרת בכל שנה ושנה. היסוד הזה חוזר על עצמו בכל פעם, שתבין עד כמה האדם חוזר למעמד הר סיני מלכתחילה. ואותה שאלה, אם אתם מוכנים לקבל את התורה, מוכנים להגיד כן, אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, חוזרת בכל שנה ושנה. אתם רוצים לראות איך בעל חובת הלבבות רואה מה זה עבד? אני ברשותכם, אני רוצה להקריא לכם קטע לא ארוך מספר חובת הלבבות בשער עבודת האלוקים. מדבר חובת הלבבות מה זה עבד. רבותיי, קצת שנקרא מושגים, קצת מושגים מה זה נקרא עבד של הקדוש ברוך הוא. כמה אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא שיוציא אותנו ממצרים, עבדיים אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. אדם לא יכול למכור את עצמו לעבד. יש ספר של ערוך השולחן, ערוך השולחן, יש לו על הגודל של פסח בקטע של עבוד אמאינו, כותב ערוך השולחן, למה כתוב כאן עבדיים? כי לי בני ישראל עבדים, עבדיים אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. כותב אורך השולחון, הרגש כל כך יפה, אומר אורך השולחון, בוא ותראה, כאשר בן אדם, הוא אומר, הולכים למכור אותו לעבד, הוא יכול להגיד, אני לא רוצה להיות עבד אצלו, לא רוצה, לא מוצא חן בעיניי, אף שלו ארוך, הוא גם אוכל אמבה, לא רוצה אמבה, אני רוצה מתוק, זהו. לא רוצה אצלו, רוצה אצלו, הוא יכול להגביל את עצמו. מתי הוא יכול להגביל את עצמו? לפני שהוא נמכר לעבד. אחרי שהוא כבר היה עבד, ומעבירים אותו עכשיו לאדון אחר, האדון הזה נוסע לחוץ לארץ, אומר לא רוצה עבדים, הולך מוכר אותו עכשיו, קנה אותו ל6 שנים ב600,000 שקל. הוא עכשיו עברו 3 שנים, רוצה למכור אותו למישהו אחר ב300,000 שקל. לקבל הכסף, מוכר אותו למישהו אחר, הוא לא יכול להגיד, הלו, אני לא רוצה אותו, אני רוצה אחד רק שאוכל סחוג. אומר, אין דבר כזה, אין סחוג, אני מוכר למי שיש בסביבה. למה? בהתחלה אתה יכול להתנגד, אחרי שכבר היית עבד, אתה כבר לא יכול להתנגד. אומר הערוך השולחן בפסוק, כי לי בני ישראל עבדים בגודל של פסח, אומר הקדוש ברוך הוא, כי לי בני ישראל עבדים, שלא תגידו, אנחנו לא רוצים להיות עבדים שלך. תגידו, אני לא רוצה, הרי אתה כתבת בתורה שאני בהתחלה יכול להתנגד, אני לא חייב להיות עבד למי שאני רוצה. נכון? אתה רוצה, אני לא רוצה אצלו, אני רוצה אצלו. אומר ערוך השולחון, כי לי בני ישראל עבודים, כאן אתה לא יכול להתנגד. למה? כי עבוד היום אשר הוצאתי אותה מארץ מצרים, היית עבד אצל פרוי, אני פדיתי אותך מפרוי ולקחת אותי אליי, אתה כבר לא יכול להתנגד. הרי פרו מה אמר באמצע הלילה? מקודם הייתם עבדים שלי, עכשיו אתם עבדים של
הקדוש ברוך הוא. אז באותו רגע הם נהפכו להיות מעבדי פארוי לעבדי הקדוש ברוך הוא. אמר להם פארוי, הרי אתם משוחררים, הרי תלכו הביתה, הכל בסדר גמור. אז הוא שחרר אותם. עם ישראל קיבל מעמד חדש. אמר להם פארוי, עכשיו תגידו כולם, הללויה, הללו עבדי השם, הפכנו להיות עבדי הקדוש ברוך הוא. רבותיי, בכל שנה זה חוזר על עצמו. בואו נראה מה כותב חובת הלבבות. כמה מילים, אפשר לקרוא את הכל, זה ארוך מאוד, אבל לפחות כמה מילים שנבין מה זה מהותו של עבד. הוא נמצא בשער עבודת אלוקים בשער השלישי. כותב הספר חובת הלבבות. אני אדלק כי זה קצת ארוך. אני אקרא רק את החלק שאולי קצת יקרב את העניין אלינו. ויהיה די לו במשך חננו, ויצדיקהו ביסרו אותו. כאשר הקדוש ברוך הוא מייסר אותך, תצדיק אותו. ממה שהוא טוב ממנו עוד, להראות סימני העבודה והמקנה עליו בכל תנועת איבריו ומידותיו. לא יהגה כי אם בזכרו, אל תהגה, אל תעבוד רק במה ששייך לקדוש ברוך הוא. ולא יביט כי אם ילדרכיו, כל המבט שלך צריך להסתכל על מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם. ולא ישמע כי אם אל דבריו, מה שהוא צריך לשמוע זה מה שהקדוש ברוך הוא מדבר. ולא יאכל אלא מה שיתריפו, מה שהקדוש ברוך הוא התריפני לחם חוקי, מה שהוא נותן לך לאכול. ולא יחשוב אלא בגדולתו, ולא ישמש אלא ברצותו אותו, ולא ישמח כי אם בעבודתו, מה יביא לו שמחה? ברוך השם אני עובד אותך, ברוך השם אני מתפלל, ברוך השם אני לומד, ברוך השם אני מקיים מצוות, זה השמחה שלו. ולא יבקש כי אם רצונו, הבקשות שלו רק מה צריכות להיות, שאני אזכה לעשות את הרצון שלך. ולא ירוץ כי אם בשליחותו, במה תרוץ? בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. ולא יעמוד כי אם בהמרו, ולא ישב כי אם בביתו, ולא יקום כי אם באמונתו, ולא יקרא כי אם בספרו. כשאתה קורא משהו, אל תקרא ספרי מדע בניוני על איזה מרגל שהגיע מהונדורס עם כובע של צלם עיתונות וצילם. מה אתה קורא את השטויות האלה שמישהו ימצא מהפדחת שלו? על זה אתה שורף את הזמן שלך? ולא יקרא כי אם ספרו, ולא ישן כי אם על יצועי אהבתו. אתה הולך לישון עם האהבה שלך לקדוש ברוך הוא. ולא ידמה לו כי אם תמונתו, תראה מול העיניים שלך רק את הקדוש ברוך הוא כל הזמן. ולא יאור אלא במתיקות זכרו, ולא ימצא קורת רוח כי אם אמו, ולא יברח כי אם מאמרותו. במה הוא לברח? מחס וחלילה לאמרות פי הקדוש ברוך הוא. ולא יאבל כי אם בעת כעסו, האבל שלו שהוא יכעיס את הקדוש ברוך הוא. ולא יפחד כי אם פחדו עליו, ממה הוא יפחד? מזה שהקדוש ברוך הוא כועס עליו. ולא יקווה כי אם לחסדו, ולא יחס כי אם במה שמחייב רצונו, ולא ירצה אלא במי שעושה רצונו, ולא ייקח כי אם ברשותו, ולא ייתן עליה מי שציווה אותו לתת, וכן בכל תנועותיו לא יעתיק רגל, ולא יניע אף אף, אלא אחר הפקת רצון אדוניו בהם. זה העניין של עבד של הקדוש ברוך הוא. קראתי לכם רק חצי מהדברים שלו. אנחנו קוראים פרשת העבדים, זה הפרשה שלנו. אדם צריך לדעת, אומר הרב נמצל, הנשמה היא עבד והגוף הוא אדון. כל הציוויים שנמצאים לך בעבד ואדון נמצאים גם באדם עצמו. אדם צריך לדעת עד כמה הוא צריך להיות משועבד לקדוש ברוך הוא, לא להשתמש בגוף שלו, לרדות את הנשמה הזאת. הנשמה לא יכולה להתנגד, כמו שהעבד לא יכול להתנגד לאדון שלו, אחרת הוא יעניש אותו כמו שהאדון יודע להניש. הנשמה לא יכולה להתנגד, אבל אומרת לך התורה, אני מתחננת לפניך, אל תעבוד בעבודת פרך. יש לנו שבועיים, אמרנו, עד אתמול עברנו על הלב, עכשיו צריך לעבוד שיהיה טוב, שאדם יהיה לב טוב, שאדם יהיה כל רצונו לעשות לקדוש ברוך הוא את העבודה, להוכיח לקדוש ברוך הוא שאנחנו עבדים שלו, בזה שכל רגע ורגע ננצל אותם לעבודת השם, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו לטובה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.